רציתי לעשות לכם היום סרטון המלצה על המאסט האב שלי, המוצרים הכי מומלצים. חשבתי על המיקום, איפה נעשה סרטון כזה? ומה יותר מתאים מאשר המגרש הביתי שלנו בנות, הקניון. אז יאללה, באות? אחרי בסיס טוב, מה שחשוב לנו זה המייקאפ. המייקאפ הוא בעצם הקנבאס שעליו אנחנו מציירים את כל האיפור שלנו. המייקאפ שאני גיליתי לאחרונה שחברה המליצה לי עליו הוא המייקאפ של דיור, קפשו טוטל. המייקאפ הזה בעצם מה שהוא עושה, הוא נמרח לנו בקלות ובנעימות על הפנים, בעל מגע כתיפתי, הוא מטשטש פיגמנטציה ויוצר מראה קורן לפנים. אז אני לא יוצאת היום בלעדיו מהבית. טוב, עכשיו אני שמעתי שיש פה סייל למעלה בקומה העליונה, אני חייבת לראות מה הולך שם עם הנעליים, אז בואו איתי. ברונזר, ברונזר, ברונזר. לי יש פטישים לברונזר. אני מאוד אוהבת את הברונזר Dream Sun של מייבלין. יש לו גוון מהמם, ואני מכתבת איתו את עצמות הלחיים, מטשטשת במצח, ובכלל מכתבת את הפנים. סגנון קים קרדשיאן, קים קרדשיאן, דנה מאחורייך. זאת הדרך להתחיל את היום בקניון. הדבר הבא שאני רוצה לדבר אתכן עליו זה איפור עיניים. העיניים שלנו הם הראי לנשמה, ולכן מאוד מאוד חשוב לשים דגש על איפור העיניים. שני מוצרים שאני תמיד משתמשת בהם, זה איפרון עיניים ומסקרה. פעם בחרתי להדגים את איפרון עיניים פופה 09 והמסקרה של אסנס I Love Extreme. אז נתחיל תמיד באיפרון עיניים. איפרון עיניים, אני מורחת אותו על העין בצורה כזו ומטשטשת עם הצד השני שלו בצורה כזאת, וכך אני משיגה את המראה המאושן. בפועל זה יוצא ככה, תראי. גברים, מתאים על זה. אז תזכרי תמיד, מתחילים עם האיפרון עיניים, מסיימים עם המסקרה. הגבות הן המסגרת לפנים שלנו, ולכן אם לא נולדת עם גבות מסורטטות, תמיד תמיד תעזרי עם איפרון גבות. אני משתמשת באיפרון של לנקום, שאיתו אני מסרטטת את הגבות, ולאחר מכן אני ככה מברישה אותן. וככה אני יוצר לי מראה של גבה מסודרת, מלאה, ונותנת לי מראה מאוד מסודר ונקי לפנים. אז תמיד תמיד תזכרי, איפרון גבות. קונסילר. אין בחורה שלא משתמשת בקונסילר. קונסילר נועד לטשטש לנו את הכהויות מתחת לעיניים. כל אחת יש את הימים האלה שלו, שאנחנו לא ישנות טוב בלילה וקמות עם עיניים ככה עייפות וזקוקות לרענון. כדי לטשטש את המראה הזה, אני משתמשת בקונסילר של המקום שנקרא Tint Miracle. פשוט מדהים. לסיום, אני חייבת לסיים איך אפשר בלי, עם השפתון האהוב עליי, לשפתון החדש של ג'יוונצ'י, מספר 315, ובצבע דובדבן של גיה, שזה הצבע המוביל היום בכל תצוגות האופנה, בניו יורק, בפריז. אני אוהבת למרוח אותו על השפתיים ולטשטש, וזה יוצר ככה מראה טבעי, מראה מחוק. וזהו, אז אני רוצה להודות לכם שהצטרפתם אליי לווינדוס שופינג היום. היה לי מהמם, מקווה שגם אתם נהניתם. אז ביי בינתיים, אני הולכת להוציא את הילדה שלי מהגן. ביי.